במפרץ מקסיקו, אוקיי? תסתכלי, את רואה? תראה את הדבר הזה. מנסים לכבות אש בתוך המים. אני לא מבין איך זה אמור לעבוד. את רואה מישהו משפיץ שם מים על האש. כן, והסיפור צריך להגיד, זה דליפת גז מצינור תת-יומי. חמש שעות זה בעצם משתולל עד שהצליחו לכבות את זה, ואנחנו באמת אדיוטות שלא... איך הצליחו לכבות מים בתוך מים? אש בתוך מים. או איך האש הזאת לא קופתה מלכתחילה. כן, גם אופציה. בואו ננסה להבין מה הלך שם. רני אמיר הוא מנהל היחידה הימית של המשרד להגנת הסביבה, כאן אצלנו בישראל. שלום, אדוני, בוקר טוב. אלה תמונות מטורפות, מן הסתם מיד המוח רץ אלינו, לוויתן ומה שזה לא יהיה, נכון? לחלוטין, כן. זה לדעתי, אנחנו מתייחסים לזה, קודם כל אנחנו לא מכירים את פרטי המקרה, אנחנו ניזונים מהתקשורת בדיוק כמוכם. ההבנה שלנו היא טיפה יותר מעמיקה, למשל, דיברתם על האוניות האלה של לכאורה כיבו את האש, הם לא ניסו לכבות את האש, אי אפשר לכבות גז בצורה כזאת עם מים, לדעתנו זה פשוט כדי לשמור על האסדה שהייתה שם קרובה מאוד, יותר קרה, הם פשוט מקררים את האזור. אוקיי. אבל זה בהחלט נראים מחזות מפחידים. מה הסיכוי שזה יכול לקרות בישראל? תראו, תקלות קורות, וכשמתעסקים עם גז בים ועם נפט בים, אז אנחנו רואים וקיבלנו תזכורת רק בפברואר האחרון לזה שתקלות ואירועים וזיהומים קורים כל הזמן. אנחנו צריכים להיות ערוכים, ערוכים יותר טוב בכל מובן וכל היבט. במקרה הזה, כמו שזה מצטייר, הייתה שם פריצה בצינור גז טבעי, בקוטר של 12 אינץ', שהוביל כנראה גז טבעי מאחד מהאסדות, והיה שם איזשהו נקב, אנחנו לא יודעים למה זה, איך זה הגיע לנקודת הבזקה ודלקה, אבל תקלות כאלה יכולות לקרות גם פה. אתה אומר, אירוע... צריך בהחלט להדיג אותנו. אירוע דומה יכול לקרות גם פה. אתם רואים את התמונות האלה משם, זה ישנה משהו בהערכות עכשיו? בואי נתחיל בזה, אני חייב לומר, תראו, אנחנו, ישראל, נמצאת בעיצומה, בעיצומו של קמפיין להכנסת הגז הטבעי, ליותר קידוחים, יותר הפקות של גז טבעי, וזה טוב, כי הוא מחליף בעצם דלקים מזהמים כמו פחם ומזות. אבל, וזה האבל הגדול שהמשרד להגנת הסביבה והשרה והמנכ"לית הצהירו על זה כבר אין ספור פעמים, זה אסור שזה יבלבל אותנו. הגז הטבעי זה פתרון ביניים. וכל הדלקים הפוסיליים זה פתרון ביניים. הכיוון שלנו הוא לחלוטין לכיוון אנרגיות מתחדשות. והתקלות האלה זה עוד התראה ועוד רמזור אדום שמודלק בפני כולנו, למה אנחנו לא יכולים להסתמך על הדלקים הפוסיליים לעתיד הרחוק. ואני אומר עוד פעם, הגז הזה זה דבר נחמד, זה דבר טוב, אבל אסור לנו להסתמך עליו, זה פתרון ביניים. ותקלות קורות, אני חייב להגיד לכם שמבחינתנו שאלת לגבי הערכות, אז כרגע, כמו שזה נראה בצילומים המאוד מפחידים שרואים מאחוריכם, זה נגמר יחסית בקלות. זאת אומרת, הבערה הזאת של הגז הסתיימה, נחנקה, נסגרו הברזים המתאימים, אבל זה גם יכול היה להיגמר אחרת. האסדה שמה שנמצאת ברקע, יכול להיות שהיא מפיקה דלק גולמי, ואם זה חס וחלילה מגיע לאסדה, אז זה מתפוצץ, ונפט גולמי או דברים אחרים נוזלים יכולים להגיע לים, ושם אנחנו אמורים ויכולים להיכנס לפעולה. אם אני מתייחס לאירוע האחרון שהיה לנו בפברואר, אז זה בדיוק מסוג האירועים שאנחנו אמורים להתמודד איתם, ואנחנו קיבלנו את ההתראה הזו, אנחנו צריכים להיות ערוכים יותר. ואני לא אכניס אותך לפוליטיקות של מדיניות חוץ, איחוד האמירויות, קווים שעוברים לנו מול הפרצוף, זה לדיון אחר. רני אמיר, תודה. בבקשה.